בוא נלמד על מרובע שחוסם מעגל, שאלה מהספר של יואל גבע. נתנו לנו מרובע A, B, C, D, וידוע כי בתוך המרובע ניתן לחסום מעגל. אם אנחנו... זה אפשר לחסום פה מעגל, אבל זה לא חשוב. מה זה לחסום מעגל? שהמעגל ייגע רק בארבע נקודות בזה, ישיק, בארבע נקודות למרובע. אז ניתן לחסום. אבל מה אנחנו יודעים על מרובע חוסם? מרובע חוסם. אם אפשר לחסום מעגל במרובע, אז המרובע הוא מרובע חוסם. התכונה העיקרית שאנחנו יודעים זה שסכום כל זוג צלעות נגדיות, AB ועוד DC, זה צלעות נגדיות במרובע, בכל מרובע, שווה לסכום הזוג השני, הזוג הנגדי השני, AD ועוד BC. AB ועוד DC שווה ל-AD ועוד BC. אז הצלעות האלה נתונות לנו ב-X'ים, ובמספרים, אז בואו נציב AB, זה X ועוד 1 ועוד 2, ועוד DC, DC זה X ועוד 3, שווה ל-AD שזה X ועוד 1, ועוד BC שזה 2X מינוס 1. טוב, משוואה עם נעלם אחד, יש לנו 2x ועוד 5, ובאגף שני יש לנו 3x, האחד נופל, נעביר את ה-2x לצד שני, נקבל ש-x שווה 5. אם x שווה 5, אנחנו יכולים לחשב את צלעות המרובע. AB זה x ועוד 5, x ועוד 5 זה 5 ועוד 2 זה 7. ועוד, בואו נראה. רוצים את ההיקף. הצלע השנייה זה 2x מינוס 1, 2 כפול 5 זה 10 פחות 1, 9. הצלע השלישית DC זה 5 ועוד 3, זה 8. והצלע האחרונה, x ועוד 1, 5 ועוד 1 זה 6. 6 ועוד 8, 14, 14 ועוד 7, 21, 21 ועוד 9, 30 סנטימטר. היקף המרובע הזה 30 סנטימטר. זהו, זו באה השאלה שבאה לחדד את העניין שבמרובע חוסם, סכום זוויות נגדיות, שווה לסכום של הזוג השני. זה ועוד זה שווה לזה ועוד זה. זה הכל, להתראות. ביי.